נשיא ארצות הברית ביידן מסר שעד פי מה שגילו כוחות הביון האמריקאים עוד כמה שבועות בלבד, האיראנים מחזיקים ביד שלהם את פצצת האטום שהם כל כך חיכו לה. הציבור מבין מה משמעות הדברים למדינה שלנו, אבל מה שביידן לא יודע, שבספרי הקבלה כתוב שכאשר יהודים לומדים את תורת ישראל בכל ההיקף שלה, כאשר יהודים מתפעלים מעומק ליבם לבורא עולם שיציל אותם, כאשר יהודים נזהרים לא לעשות עבירות והפוך, רק מוסיפים עוד ועוד בקשר עם בורא עולם, חילונים ודתיים כאחד, זה ורק זה יכול לעמוד גם עם פצצת האטום שלהם. אז צריך לפחד? לא. אבל חייבים להתעורר ולהשתנות בחיים, חייבים. אז זה לא משנה אם אתה מסורתי או חילוני, או לא משנה איך אתה מקטלק את עצמך, באמת זה לא משנה. אתה חי במדינה הזו, אתה גם רוצה ניסים, אתה גם מבין ששום דבר לא יעמוד מפצצת אטום, דבר אחד יעמוד. אתה, אני, את, בהתחזקות הדתית שלנו, נעמוד ונעשה פה ניסים כמו שהמקובלים מבטיחים. בהצלחה, שתפו את הסרטון.